מתפלל בדמעות שליש, ריבונו של עולם, תרחם עליי. מה זה בשבילך 30 מיליון דולר? באמת? מה זה כלום בשבילך? זה יכול להציל את העסקים, ריבונו של עולם. כולם, מה ביקשתי? 30 מיליון דולר, בסך הכל אני צריך. פתאום איזה חסיד ברסלב עומד לצידו, הוא לא מתפלל, ריבונו של עולם. 500 דולר בסך הכל, מה זה בשבילך? אני רוצה לנסוע לאומה, תעזור לי 500 דולר. הוא שומע את זה. מחביר. שולף את הארנק, נותן לו 500 דולר, אמר לו, קח את הכסף, את האופן פה, אתה שובר לי את השוק. מפריע לי. מדבר את ה-30 מיליון, אתה בא לי מעלה לו. אז אמר לי היום ש... שהלך לבדיחה, אמר, גם אם הצלחת למצוא דאודורנט מתאים, כן, ועשית על זה 40 יום בכותל, הדלקת לראות את הצדיקים, הלכת להילולות, התבודדת, הקמת חצות, עשית 6 שעות התבודדות, הכי חשוב, אל תרים את הידיים. הכי חשוב, אל תרים את הידיים. טוב, סעיף ממזיין. כלל ההתרחקות מהשם יתברך של כל אחד ואחד, מגדול ועד קטון, העיקר הוא על ידי זקנה דסתרא אחרא. מה זה זקנה דסתרא אחרא? שהאדם נופל במצב שנדמה לו שזהו, זה המצב, זהו, זה אני. והוא נהיה הכוח שלו, כמו זקן, נהיה יותר עייף, כן, והוא לא מתחדש. אז אומר רבי נתן שהכלל ההתרחקות של כל אחד מהשם זה דווקא על ידי הזקנה דסתרא אחרא. מה שנדמה לכל אחד כאילו הכל מתנהג כסדר הישן. זאת אומרת, כמו שאמרנו, אני כעסן, אני עצלן, אני תאוותן, אני כזה, זה המצב, זה אני, זה אשתי, זה העולם. והוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. שזה סוד עניין של אמונת חידוש העולם. באמת לאמיתה הקדוש ברוך הוא, כל שנייה ושנייה מחדש את הבריאה. כשהקדוש ברוך הוא אמר, יהי רקיע, למשל, אז זה לא שהוא אמר יהי רקיע, נעשה רקיע והרקיע הזה עומד מאז. יהי רקיע, כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא אומר יהי רקיע, יהי רקיע, יהי רקיע, ובכל רגע נהיה רקיע חדש. זה חידוש העולם. מה זה רקיע? שמיים? כן. ברעיון. הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות. זה לא 10 מאמרות שנאמרו אז בשעת מעשה בראשית. זה כל רגע ורגע יוצא מאמר ומקיים את העולם. זה מה שאנחנו אומרים בעצם, המחדש בטובו בכל מיני מעשה בראשית. זאת אומרת, כל שנייה ושנייה העולם שלנו כן? מתחדש. אז מה זאת אומרת, היה פעם, אז היה, אז מה זה מגיע לרגע? גם זה היה. זה נראה כאילו זה דיבור פיזיקלית. נכון. לא, גם מבחינה פיזיקלית, חייב להיות כוחות שהם... גם מבחינה פיזיקלית, כן? אז יש, יש את מה שנקרא, מה שמריץ את חלקיקי האטום, כן? שהם יוצרים אשליה של מסה, שהם יוצרים מצב, כן? זה כמו הקרנה של סרט על המסך, כן? פעם זה היה מקרינים עם פילים שהיה עובר, כן? זה יותר קל להבין את זה, כן? הפילים היה מגולגל, כן? בסרט, כן? והם רצים 100 תמונות לשנייה, אם אני לא טועה, משהו כזה, לא משנה. וזה יוצא לי אשליה. עכשיו, כל שנייה ושנייה שאני רואה שהסרט ממשיך, זאת אומרת שמה? יש תמונות חדשות שמורצות, כן? אז אותו דבר כאן, הבריאה מתחדשת, כי כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, ממשיך ב10 מאמרות. עכשיו, אם הבריאה מתחדשת, אז מה בכלל העבר נוגע אליי? אז היה, מה זה נוגע? בסדר, אז נכשלתי, לא נכשלתי, הצלחתי, לא הצלחתי. הוא כזה, כן, אז כמו שאמרנו, זה שאדם תקוע, תקוע עם הרע שלו, הוא תקוע עם ה... כן, ולא רק שהוא תקוע, מילא הוא נשאר שם, הוא גם הולך ודועך עם הזמן, זה מהסיבה שהוא בעצם לא מאמין בחידוש מעשה בראשית. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, מחדש מטובה בכל מטובה מעשה בראשית, כן.
אז יש את החידוש מעשה בראשית, שאנחנו צריכים כל רגע ורגע להאמין בחידוש מעשה בראשית. ואני תמיד אומר שעבריין, שמו עבריין, למה? כי הוא נסחב עם העבר. אחד שבעצם כל הזמן סוחב איתו את העבר, אז הוא נהיה עבריין. כולנו כאלה. מה? סוחבים את העבר איתנו. נכון, נכון. לא משיבים אותו מעצמנו. נכון. עכשיו, פה העניין הוא איך אני בעצם מתנתק מהעבר, מבין? אנחנו יכולים לקחת דברים טובים מהעבר, מה שנקרא, את הזיכרונות הטובים, גם מה שנכשלנו בעבר, לקחת מזה בשביל ללמוד איך לא להיקשר להבא. אבל אין לי שום קשר למה שהיה איתי בשנייה הקודמת. אני כרגע בריאה חדשה לגמרי, שזה סוד הגאולה, זה סוד של המשיח. במשיח נאמר, בני אתה נהיה היום ילידיתך. כן? ברגע שאדם בעצם מבין שבעצם אני עכשיו בריאה חדשה, אז זה היה נותן לכל אחד את הכוח להתחיל מחדש. וגם אם עוד פעם הוא נכשל, עוד פעם הוא נפל, אני מתחיל מחדש. אין לי שום קשר. כמו שאמרנו, שני דברים. לקחת את ה... לא לשכוח את העבר לגמרי לגמרי, כי אז מה שיקרה, אני עלול להיכשל באותם דברים שנכשלתי בהם בעבר. ללמוד מהעבר. ללמוד מהעבר. כן? לקחת את הדברים הטובים מהעבר. וחוץ מזה, אין לי שום שייכות לעבר. זה מה שאמרנו, זה שאדם תקוע במצב שלו, הוא אומר, זה אני, זה המצב, זה אשתי, זה הילדים, זה העולם, זה... כל זה, זה נקרא בגדול, זקנה דסטרחה. כן? לכן היצר הרע, הוא נקרא מלך זקן וכסיל. עם מי מתעסק היצר הרע? עם אנשים שהם זקנים. לכן הוא זקן. כמו סנדלר, שמתעסק עם סנדלים, הוא מקבל שם תואר, סנדלר, על שם הסנדלים. אז גם הוא מתעסק עם זקנים וכסילים. לכן הוא זקן וכסיל, כן. אז זה מה שאמר לנו כאן רבי נתן, שכלל ההתרחקות מהשם פר של כל אחד ואחד מגדול ועד קטון, העיקר הוא על ידי זקנה לסדרה אחר, מה שנדמה לכל אחד, כאילו הכל מתנהג כסדר הישר, הוא כבר זקן בדרכיו. ואי אפשר לא לשוב מהם, כמו שכתוב, לא יאמין שוב מני חושך. הוא לא מאמין שהוא יכול לשוב מהחושך שלו. והכל על ידי הזקנה שמפיל עליו היצע הרע, שנקרא מלך זקן וכסיל. ועל כן, כל התיקון הוא על ידי החכמים הצדיקים האמיתיים, ומתחדשים כנשר בבחינת, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים. הנשר, הוא נקרא נשר על השם, הנשר מסמל התחדשות כידוע. כתוב, תתחדש כנשר נעורייך. נשר, שמו נשר, השם שהוא משאיר את נוצרתו, כן? ומגדל נוצרות חדשות. אז לנשר יש בעצם, קודם כל, כל נשר, הוא כל הזמן משאיר את הנוצרות וגדלים נוצרות חדשות. אז זה מסמל התחדשות בנוצרות. ורש"י מביא שיש סוג של נשר שכשמזקין חוזר לנערותו. הוא מביא את הנשר, כן, קוראים לזה הפניקס, מה שנקרא. זה הפחול, לא? מה? הפחול. מה זה שמזכיר חוזר לנערותו? כשהוא מגיע, כן, הוא מגיע לשיא הזקנה, הוא חוזר להיות, הוא חוזר להיוולד מחדש. פניקס קוראים לו? כן. או הפחול, מה שחזר בו. זה הנשר. קוראים לו פניקס? לא רע שקורא לו פניקס. זה מה שנקרא. אוקיי. אמרו שהוא לא חזר לתפוח של... כן. קודם כל זה לא היה תפוח. לא משנה, מה שזה היה, לא חושב. למה? גם לא היה פרסק. לא משנה, מה שהוא היה חבל. זה הצדיק. וגם אצל נוח הוא גם עזר לו, אז גם הוא בירך אותו. אז זה הצדיק בעצם, שהוא מתחדש, וכשהוא מגיע לזקנה, כן? הוא בעצם, כמו שאמרנו, זה בעצם קשור. בעץ הדעת שם. גם החיות אכלו מהתאנה, מה שזה לא היה שם. כן. מה שאלה? לא רק האדם אכל, כולם זרמו על זה. עכשיו, תראה, רבנו מביא במעשה מבטלר העיוור, הקמצן העיוור, שהוא אומר שהוא זקן מאוד והוא יניק, ותינוק, ועדיין לא התחלתי לחיות כלל. אז ממש הקצה המזלג, זה קשור לנושא הזה שלנו, אז העניין הוא כזה, זקן נקרא, חזר אומרים, מין כזה, כן? זה קנה חוכמה. זה שזכה לקנות חוכמה
בעקרונות דעת זה נקרא זקן. עכשיו, מה זה החוכמה הכי גדולה, שבאמת ראוי לקרוא לזה חוכמה, באמת זה כאן החוכמה, לא זקן בשם המושאל, אלא בשם העצם, זה שזכה להכיר את השם. זה עיקר כעניין החוכמה. שזכה לדעת אותו יתברך. אבל, גם זה שזכה להכיר את השם, ומבין שזה בעצם השגות אלוקות. הוא אומר, וואי, בואי, אני לא הכרתי כמה הקדוש ברוך הוא גדול. עכשיו הכרתי כמה הוא גדול, כמה הוא רחמן, כמה הוא טוב, כמה זה. אז זה נקרא זקן. אבל מצד שני, הוא אומר, רגע, לפני שידעתי מזה, ידעתי שקיימת כזו מדרגה, ידעתי, הכרתי את זה? לא הכרתי. אז אם כן, מי יודע מה עוד יש להשיג? כן? אז הוא מבין שמעש עוד לא התחלתי לחיות. אז זה לא זקן שהוא חושב, זהו, הכרתי, השגתי, וזהו, וזה סיימתי, ואני עכשיו יכול להיות פרופסור, כן? אלא דווקא ההשגה שלו נותנת לו להבין עד כמה צריכים לחזור ולהתחדש. וזה הסוג של הנשר, שמזקין חוזר לנערותו. אז הוא גם זקן וגם יניק. יש פה... אז לכן הצדיקים נמשלו לנשרים, יעלו עבר כנשרים, כן? אז הם מקבלים, הצדיקים, כמו שהגמרא אומרת, שהמה נמשלו לנשרים, יעפו ולא יגעו, כן? יעופו והם לא מתייגעים, הם לא מזדקנים, הם מתחדשים כל הזמן. וזה הסמל של הנשר, תתחדש כנשר נעורייך, כן. הרב, אז מה כתוב שבאבטלרס כתוב שמה שנכנסו למגדל? אז היה שם הנשר, שם הנשר שאמר להם תצאו, זה היה בעולם? זה מסמל את ה... את ה... זה הנשר הגדול. הנשר מסמל רחמים, כידוע. כן? כך אומר הזוהר. למה? כי הנשר הוא אוף רחמן שהוא מרחם על גוזליו. כנשר יעל כנוע על גוזליו ירחף, ישאהו על עברתו. הוא לוקח את הגוזלים על הגב, כדי שאם יפגעו החיצים של הבני אדם, הציידים, לא יפגעו בגוזלים, אלא יפגעו בו. הוא מעדיף. ככה הקדוש ברוך הוא נמשל לנשר, שלכן הענני הכבוד הלכו מאחורי המשרד כשהמצרים ירו עליהם את החיצים הבליסטרות והענן היה מקבל את החיצים. אז הקדוש ברוך הוא נמשל, הרחמים של הקדוש ברוך הוא נמשלו לנשר. אבל יש גם נשר גדול. מה זה נשר גדול? אלו הם הרחמים הגדולים. יש רחמים פשוטים של הקדוש ברוך הוא, שזה נמשל למגדל. כן, מגדל עוז שם השם, בו ירוץ צדיק ונשגב. שם השם נמשל למגדל. זה רחמים אבל פשוטים, זה אתה מוגן, יש לך לאכול, יש לך הכל טוב. אבל מה אומר להם? חידלו להיות עניים, תצאו מהמגדל, הוא מוציא אותם מהמגדל, יש רחמים עוד יותר גדולים, יש רחמים אינסופיים, זה הנשר הגדול. הנשר זה מצדיק, לא? זה הגילוי של הרכב, שהוא מגלה לך את ה... אז הוא אומר לו, אתה בואי מי, כי אתה כמותי. יש הרבה בסיפור עם הנשר שמטיל ביצים, ואז זה שורק להם וכולם באים אליו. זה לא נשר, זה קוקייה. זה אם כבר קוקייה. איך? שם זה לא נשר, זה קוקייה. קוקייה? הקוקייה היא, הוא רבי לא אומר קוקייה, אבל יש אוף שהוא מטיל את הביצים שלו, ומפזר אותו, ומפזר אותו בכל מיני... שוב, זה כל זה מטאפורות כמובן. זה לא נשר או קוקייה, זה מטאפורות, כן? כמו שאמרנו, לא צריך להתפס בחיי עצמה. בעניין, כן. כמו שאני אגיד לך, יש לי פרפרים בבטן. לא התכוונתי לפרפרים. למה הרמב"ם מכאן שהגדול? מצד ההיקף שהוא הקיף את ה... הנשר, הרי הוא עף מעל קור, הוא מגביר עוף יותר מכל העופות. אז הוא גם רואה יותר טוב מכולם, כן? החיבור של הרמב״ם הקיף את כל התורה כולה. מצד ההיקף, כן, לכן הוא... אז הוא נמשל גם לנשר שיש לו ראייה, הוא גם רואה בצורה... מרחוק, והוא גם רואה את המרחב, לא... כמה שאתה עולה יותר, אז אתה רואה את התמונה יותר טוב, מצד את השלמות. וכמה שאנחנו מתקרבים, אנחנו רואים נקודתית, כן? אז הוא רואה את המרחב. בכל אופן, אז הרעיון, כמו שאמרנו, של הנשר, זה עניין ההתחדשות, כן? שאדם מתח... כן? ולכן הצדיקים נמשלו לנשרים, כן? יעלו עבר כנשרים. אבל כן, כל התיקון הוא על ידי החכמים הצדיקים האמיתיים. זאת אומרת, התיקון לכל אלו שנפלו לזקנה ולכסילות, כן, שהוא נדמה לו שזהו, זה המצב, אין מה לעשות, אני כבר לא יכול להתחדש. אז הוא מגיע לתפילה, הוא כבר מגיע מראש עם דגל לבן מוכן אצלו בכיס. הוא כבר לא, הוא אפילו לא מנסה לחבר, זה המצב. הוא לא מנסה אפילו.
כאילו זה המצב, אני כבר שנים כבר הבאתי את זה. הוא מגיע או לא מגיע לתפילה, לא משנה. או כן מגיע והוא לא רוצה להתאמץ אפילו. זה בא מייאוש. למה? כי נדמה לו שזה המצב, וזה נגמר. הוא כן, מה אני עכשיו אליכם? אין מצב, כן? למה? כי הוא לא מאמין כמו שאמרנו, בחידוש העולם. הוא לא מאמין בזה שהקדוש ברוך הוא עכשיו ברא אותך מחדש, אתה בריאה חדשה. אין לך שום קשר למה שהיית אתמול, או לפני שנייה אפילו לא. אתה עכשיו בריאה חדשה לגמרי. אם אני עכשיו בריאה חדשה, אז מה קשור העבר? מה אתה מסתכל עליו בכלל? מה? אז הוא היה כזה, אני לא כזה. אני מישהו חדש. אני דבר חדש. כמו שאמרנו, גם מבחינה פיזיקלית העולם מתחדש. בכל מקרה. קשה להאמין, זה בעזרת השם. אשרי המאמין. כן. אבל, כן. נכון, היצר הרע לא יתן לנו את זה, כי הוא פה, זה סוד הגאולה. אם אדם באמת יאמין בזה, אז כבר לא יהיה לו מה לשווק לו. בוודאות. וכן, כל התיקון הוא על ידי החכמים. אתה יודע, כשנשמת רבנו רצתה לרדת לעולם, אז... הסמך מם, סמי. אני שם את המפתחות. אני שם את המפתחות, הוא. אם הוא יורד, אני שם את המפתחות, אני לא בא, לא... לא, זה כבר הוספה שלך. אה, זה נדוש. לא, זה הוספה שלך. הוא אמר, אני לא בא. כן, הוא אמר, אם זה יורד, אני לא יודע מה לחפש פה. איך אומרים, הוא יגלה את כל התכסיסים. הוא אומר, אני אגלה לכם את כל התכסיסים של היצר הרע. איך אומרים, מה יש לי לעשות? מה אמרו לו? הוא חייב לרדת לעולם. זה ירד לו, כן? ואתה לך תקס לך יצא. זאת אומרת, נשמעת רבנו צריכה לרדת לעולם, אבל היצא הרע מצד שני, כדי שתהיה בחירה, אז צריך לתקס לו יצא. מה עושים כנגד? איך מסתירים את האור הגדול הזה? אז הוא חזר עם זקן אחד, שהלך זקן כפוף כדרך הזקן, וצחקו שניהם, ובא עכשיו הוא רשאי לרדת. אז הזקן הזה כיפשו אותו, זה הסבא משיפולי שהתחיל את המחלוקת על רבנו כידוע. אבל יש פה עוד עניין, יש פה עוד עניין, זה לא רק דמות כזו של... ליצר הרע בעצם, כנגד היצות של רבנו, כנגד הדת שרבנו מגלה לנו, אין לו, הוא לא יכול לעשות. כמו שאמרנו, אם אתה באמת תלך עם זה ברצינות, מי שיקרא את הפסקה הזאת אפילו. מלך את הברצינות, גם עושים, הוא כבר לא יכול לעבוד עליך. זה לא נראה רציני, זה לא נראה לי... או, איך הוא יעבוד עליך, אתה יודע איך הוא יעבוד עליך? מה הוא משתמש כנגד? הוא לוקח את הזקנה, מה זה הזקנה? את הזקן, הוא משתמש בזקן, מה זה הזקן? מידת הזקנה, והם צוחקים, מה זה צוחקים? זה הליצנות. מה זה הליצנות? זה שאני לא לוקח את הדבר ברצינות, מה זה היה לך? כן? אני לא לוקח את הדבר, מה? אבל מה אתה תגיד לי, מה שעשיתי לפני 5 דקות לא היה? לא קשור אליך. כי אתה עכשיו, מה זה היה? זה היה, אתה יודע מי? עם הבריאה שהיית, עכשיו אתה בריאה חדשה. איזה בריאה חדשה. עכשיו, בא הרבן אומר לך, אתה בריאה חדשה. חזל אומר לך, אתה בריאה חדשה. אתה אומר לך, ואתה אומר, לא, לא נראה לי. יש מחלוקת אחרונים. זה נקרא מחלוקת אחרונים. אז אני שואל את השאלה, אני רוצה לעשות שיגור אם אני בריאה חדשה. אני רוצה לעשות שיגור אם אני בריאה חדשה. תתוודא, אתה מתוודא על מה שעשית בעבר. אבל באמת לאמיתה אתה בריאה חדשה עכשיו. אתה בריאה חדשה, זה אומר שזה לא נוגע אליך כהוא זה מה שעשית לפני שנייה. אם אתה רוצה... איש עתיק, לא בריאה חדשה. לא זקן, אלא... זה נקרא עתיקה סתימה, גם עתיק וגם סתום. אה? איש עתיק. אתה שומע? זה עתיקה סתימה, גם עתיק וגם סתום. הכל כזה רודינה. עוד פעם, תשים לב, שזו הבעיה, פה אנחנו נופלים. אם אנחנו היינו באמת... אם היינו מאמינים לזה בלב שלם, תבין, אם היינו מאמינים לזה בלב שלם, כבר אין ליצר הרע מה לעשות. אבל תבינו, כל פעם שרבנו בא, דעת שרבנו בא, ההוא בא עם הזקן וצוחקים. מה הוא אומר לך? עזוב אותך, תראה, אל תתלהב. כן? הוא עושה מזה ליצנות, הוא צוחק מזה. עכשיו, מי צוחק? כן, אחד שבא לך עם גאווה, זה יותר חכם, אני יותר מבין. אתה אומר, רגע, אם אתה כזה חכם, אז אתה יותר גדול מרבנו. אומר, לא, מי אני? אם אתה לא כלום, אז תתבטא לרבנו.
לא, אתה מבין? זה ברור, לפי השיטה הזאת זה כאילו, זה גם סותר את הפסיכולוגיה של אנשים צריכים לגוש בעבר שלהם בשביל לפתור דברים, כאילו אם תומש לבריא החדשה אז אין מה להתעסק עם מה שהיה לגמרי, מכל הכיוונים. אין הכי נמי, אין הכי נמי. אם אתה באמת, כמו שאמרנו, תתחיל מחדש לגמרי. רבנו היה עושה ביום אחד, ביום אחד רבנו היה עושה לפעמים אלפים של התחלות חדשות. אתה יודע מה זה אלפי התחלות חדשות ביום? זאת אומרת, אני עכשיו מתחיל מחדש. ועוד פעם נופל. מה קורה עם ה... ועוד פעם אני נופל. עכשיו אני מתחיל מחדש. מה קורה עם העבירות שזה נזקות עלינו? מה? העבירות הוא מזדקן? העבירות, אם תעשה תשובה מהאהבה, זה העבירות אתה כל הזכויות, אתה מזדקן עליהן. אז רגע, כשהוא בריאה חדשה, אז בעצם הוא... תבין, אתה יכול ללכת עם חשבון... אתה יכול ללכת עם חשבונות, ואתה יכול ללכת עם תמימות. תכף אני אספר לך סיפור. היה איזה אחד בחור, קראו לו מושיקו, שנייה. קראו לבחור הזה מושיקו. המושיקו הזה היה בעייתי, או שלו, בטון, בטון של מקלטים. המורה למתמטיקה אומר להורים שלו, תשמעו, המושיקו שלכם, כל מה שניסיתי, לא נכנס. לא נכנס, הראש שלו לא נכנס. ואני אגיד לכם את האמת, מה מדאיג אותי באמת? איך הוא התפרנס? איך להתפרנס? לא יודע, לא יודע. מה פה יכול להיות? טוב, יום אחד המורה למתמטיקה, חלפו שנים, יום אחד המורה למתמטיקה עומד, מנסה לעצור טרמפים, יום חורפי, גשום, אבל מה זה גשום? ברד, פור, אימים. חצי שעה מנסה לעצור טרמפים, אין לו מטריה, הוא רטוב עד בשל עצמותיו. כולו רואה מקור, מנסה לעצור, אף אחד לא עוצר לו. אתם מכירים את אלו שנוסעים, הוא רואה אותו, פולט אותו, מזווית העין, כאילו לא רע, למה, הוא יתאים לו את האוטו. הקיצור, הוא נסה לעצור פתאום איזה מרצדס מפוארת, עוצרת לו בצד. הוא רץ ככה בשביל את כוחותיו, מי רואה שליד ההגה? שיקו. אומר, המורה, מה קורה? בואו כנס. הוא נכנס, כן. מה השם, מה קורה? נוסעים. הוא מסתכל עליו, רואה אותו, איש עסקים. איש עסקים מצליח. אומר לו, משיקו, אני רואה אותו. הסתדרת בחיים, אומר לו, כן, ברוך השם. מה אתה עושה בחיים שלך? הוא אומר לו, אני משווק צעצועים וזה. יפה, ואיך אתה עושה בחשבון? אתה יודע, אתה, יש לך, לא יודע, כמה זרקו לי, אתה, יש לך קצת מים בחשבון. האמת, אני מאוד פשוט, נורא פשוט. אני קונה צעצוע ב-30 שקל, מוכר אותו ב-300, מרוויח את ה-10% שלי, מספיק לי. אתה מבין? עכשיו, המושיקו הזה, בגלל שהוא לא יודע חשבון, הוא נוסע על מרצדס. והוא בגלל שהוא יודע חשבון, עושה טרמפים. אתה מבין? לא לחכמים נכה. הבנת את העניין? לא לחכמים נכה. יפה, תלך עם חשבונות, תעצור טרמפים. תלך בלי חשבונות, תיסע על מרצדס. והם ביקשו חשבונות רבים. יפה, והם ביקשו חשבונות רבים. אדם הולך, עושה חשבונות, רגע, כתוב ככה, עשו ככה, עשו טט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 
על מה יש לבריאה חדשה? נכון, אם אתה תהיה בריאה חדשה באמת, אז העבודות גם יתפרו לך לזכויות. לא, אז כשאני עושה בידוע, מה אני אתכוון? על מה שהוא עשה. מי עשה? הדמות הקודמת. אבל זה לא קשור לדמות הזאת, עוד פעם, זה שני דברים, צריך פה קצת ראש גדול, מה שנקרא. זה פילות. צריך פה קצת ראש גדול. זה פילות. נכון, עשה, אין לי שייכות לזה, אין לי קשר למה שהיה. ובאמת לעמידה אין לי קשר לזה. ואם באמת, ואתה יודע למה עשיתי? למה? כי, כמו שאמרנו, העבריין, למה שמו העבריין על שם העבר, שהוא משחק עם העבר? אם לא הייתי קודם משחק עם העבר שלי, מלפני כן, לא הייתי עובר. מה? זה תופס באמת משפט. אין לי שם משפט, כבוד השם, מה אני אגיד לו? זהו. תגיד לשופט, שיבוא לשמוע שיעורים במשמת נפש. תן לשופט את ה... זה. לעתיד לבוא. אתה מסתכלות אם תגיד לזה. בסדר, מה לעשות והשופט אין לדעת? אבל שיהיה גדול, לא. להסתכל בעבר, לתקן אותו. כן. אז מה שאנחנו צריכים לדעת מה לקחת מהעבר. לא לזכור איתו. לא, לקחת את הדברים החיוביים. אם לא תתקן דברים בעבר, ברור. אתה לא... ברור. אבל לקחת את הדברים החיוביים מהעבר, אבל אם אני לוקח את העבר ומטביע לעצמי חותמת, זה אני. זה אני, זה אני, זה אני, כן? הנה, והראיה, שנחשבתי, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וזה רק מחזק
את התדמית הזאת. זה כמו שאמרתי בשעתו, שכתוב על משיח, וברוח שפתיו ימית רשע. רבנו אמר, שמשיח יכבוש את העולם בלי עירייה אחת. כלומר, משיח יכבוש את העולם לא באגרסיביות. יכבוש את העולם איך? עם חן. מה זה חן? אתה יודע מה זה? זה ימצוא חן. זה מה שנקרא, הוא יגרום, הוא יגרום לכל מי להתאהב בו. ואז הוא יכבוש להם לא רק אותם, אלא את הלב שלהם, מה שנקרא. ברגע שאתה גרמת לשם להתאהב בך, זה נקרא כבישה אמיתית. על כל פנים, אז מה זה ברוח שפתיו ימית רשע? זה יכול לסותר. משמע שכאילו הוא יהרוג את הרשעים ברוח שפתיו. העניין הוא כזה שבאמת משיח יכבוש את העולם, והוא לא יהרוג את הרשעים. הוא יהרוג את התדמית של הרשע. עם מה? עם תורה. עם דיבורים. הוא ישכנע אותך, הרי הבן אדם עכשיו בטוח אני רשע, בטוח. למה? מה זאת אומרת למה? יש לו ראיות חזקות. מעבר כמובן. מעבר, רק מעבר. הוא נובר בארכיון. זאת אומרת, שמע, יש פה 40 שנה של תיקים חבים מפליליים. מה אתה רוצה להגיד לי? מי אני? אתה רוצה לספר לי מי אני? אני יודע מי אני. יש לו... בנו לו את... עכשיו, זה הוא בנה את התדמית הזאת, העולם בונים לו את התדמית הזאת, וזה תדמית, הוא גם שוכנע שזה האמת, שאפשר, חבל, אי אפשר לזוז אותו מזה. הוא לא רוצה לזוז. זה הזקנה בסתרה אחת. זה האמת של הזקן בכסיל. הוא אומר לך, זה המצב שלך. אם נבוכדנצר הרשע היה עושה תשובה, והולך בשיטה הזאת, זה היה כאילו, גם הוא היה צריך להגיד, אין לי כלום בעבר. מה זה אין לי כלום? עוד פעם. אני לא שייך לזה יותר, אני כבר לא שייך לזה, אין לי קשר לזה. זה כמו שאחד מהם יונה חוזר לתשובה. הרי אבות פלילי לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, נכון? אבות פלילי לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, אמת? אבל לומר לעצמנו, זכור מעשיך הראשונים, זה כן מותר? מותר לך להרוג מישהו? לא. מותר לך להתאבד? גם לא. נכון? באמת להמיתה, אין קשר לרע שעשית, אין לך שום קשר לזה, אם הוא לא שמע. למרות שצריך לעשות תשובה וכו'. שני דברים. צריך עם רבנו ראש גדול קצת. שני ראש גדול זה אומר, צריך, איך אומרים, צריך להבין, זה צריך לעשות תשובה, אבל באמת להמיתה, אין לי שם. כן, צריך להגיד את הניגודים. כן, אבל איך תעשה תשובה? למרות שזה נראה ניגוד, מה? אם אתה לא מסתכל על הרע שלך, איך תעשה תשובה? איך? אתה עושה תשובה, אני לא מסתכל על זה. זה מה שאני גם מסתכל. זה שעשיתי, נכשלתי לבוא, פחות או יותר. אבל זה לא אני, זה לא שייך אליי. אז נסתכל על זה. נכנסה ברוח שטות. נכנסה ברוח שטות. אבל אתה נכנס לא תתקן. עוד פעם. אחרת לא תוכל להתקן. עוד פעם, תקן את זה. כן. אבל, אל תתקע עם זה. אל תסחב עם זה. אל תיתן לעצמך עכשיו כותרת. זה אני. זה לא אתה. זה לא אני. נכון? לא צריך מדומיין. זה לא שייך אליי. זה לא שייך אליי. אתה מבין? זה מה שרבנו אמר, מה אכפת לי? זה כמו שהוא בא לשידור. מה אכפת לי? מה אכפת לי? אחד בא... כן, לא אכפת לי כלל. אחד בא לשדכן עם אבא שלו. יש מצא שדכן. עכשיו, אז השדכן הזה הייתה איזה בחורה אחת קצת... שקיבל עליה סכום טוב. אבל... קצת בעייתית, לא קל למצוא לשידוך, תכף תבינו למה. שבורה. מה? שבורה. עכשיו הוא ניסה לדחוף לו אותם, כי הוא יכול לקבל עליה סכום טוב. שדחה זה ראשי תיבות שקר דובר, כסף נוטל. כסף לוקח. כסף נוטל. נוטל זה, לוקח. בנון, שדחן. הקיצור, הוא רואה אותו, אומר לו, תראה, יש לי בחורה בשבילך משהו, חבל על הזמן. באמת חבל הזמן. אבל יש הבעיה קטנטונת, היא קצת פוזלת, זה לא מפריע לך? לא אכפת לי. טוב? תראה, האמת היא שהיא גם קצת מגמגמת, אבל זה רק בשעת הדיבור. לא אכפת לי. אומר לה, תראה, עוד בעיה קטנטנה, היא קצת צולעת, אבל זה, איך אומרים? הסתדר. לא, לא רוצים. לא אכפת לי. אבא שלו תופס את סביר, אומר, תגיד לי, מה זה לא אכפת לי, לא אכפת לי? אומר, מי שהתחתן איתה, היא אכפת לי, מה אכפת לי? זה לא אכפת לי. אתה מבין מה זה לא אכפת לי? אני לא מתחתן עם זה. זה עבר עליי, יש עבר עליי ויש עבר איתי, אני. אתה מבין? יש חילוק? יש חילוק? יפה.
גם עבר, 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 מסכים שזה עבר, אבל זה עבר, זה עבר, זה נגמר. אתה יכול לקחת את העבר כעבר של עבר, ועין, או לקחת את העבר ולהטעין אותו עכשיו, הבן אדם עכשיו מסכן, יש לו עגלה, והוא סוחף, וכל יום הוא נסחב עם עוד יום, עוד יום, ומסכן, אתה רואה את הבן אדם עומד להתפרק. כשרבנו אמר בסיפורי מעשיות, אתה תרדפו אחרי הבן. בדיוק, אתה מבין? אני יכול... שאלה אחת אם מתייחס לעבר הזה, אוקיי, זה עבר עליי. זה עבר, כן. כן, אבל גם אם מתייחס לעבר, הוא נמצא פה אצלך, ואתה ממשיך להתנהג כמו בעבר. כי עוד פעם, שורש הבעיה שאדם לא מאמין באמונת חידוש העולם. שזה רבן מדבר על זה בעניין של התוכחה. אבל יש לך להפוך את עצמך ברגע אחד. לא אמרתי להפוך את עצמך ברגע אחד, אבל מצד שני, מצד שני אני אומר, בואו נתחיל לצעוד לכיוון הנכון. כן? גם מסע של 100 מיל מתחיל בצעד אחד. בואו נתחיל לצעוד לכיוון הנכון. זה מה שאני אומר. זה מה שרבן בא ואומר לך. אני אמרתי לך שאני עכשיו בלחיצת כפתור, עכשיו אתה תתהפך מרע לטוב. עד רבה, כי לא... כי לא במנוסת הלכו ולא בחבזון, תצאו, כי... לא, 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 תמיד אמן. זה הכל, לאט, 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 אבל קודם כל תקרא בחשבון שהיציאה מהרע לטוב שלך תהיה איטית, אבל זה הדרך לצאת מהרע לטוב. אם אתה תשאר את הכל עם העבר שלך, אתה לא תצא מהרע לטוב. אתה תשאר, תסחב עם זה. תסחב עם זה ותסחב, עד שהבן אדם כבר משוכנע, זה אני. אבל צריך לעבוד בשני מישורים. מישור של הטיפול, מישור של ההתחדשות. מישור של הטיפול, שים לב, כמו שאמרתי קודם, רבנו בתורה האחרונה שהוא אמר, שנקרא תיקון תוכחה, רבנו מדבר שם על שני עניינים שבעצם אחד, תכף אנחנו נראה, רבנו מדבר שם על אמונת חידוש העולם, רבנו מדבר על עניין של התוכחה, ורבנו אומר שהיום, כן, שאי אפשר להוכיח, למה אי אפשר להוכיח? כי רבי עקיבא אמר, תמה אני אם יש מי שיכול להוכיח בדור הזה. תאמן אם יש מי שיכול להוכיח בדור הזה. אם רבי עקיבא אמר את זה בדורו, כל שכן בדורנו. מה זאת אומרת? תוכחה סובלת שני פירושים. תוכחה שאני מוכיח אותך, ואני מוכיח לך. זה שם הוכחה דברים. זאת אומרת, אני יכול להוכיח לך בתוכחה שלי שאתה רשע. אם היה לך ספק, אני אוכיח לך שאתה רשע. אם היה לך איזשהו ספק, אני אוציא את הספק, ואני אוכיח לך שזה לא נכון, אתה באמת רשע. זה אסור. יפה. זה אסור, כן? זה כמו שאחד בא לרופא, אומר לו, יש דוקטור, יש לי רגשי נחיתות. הוא אומר, זה לא שיש לך רגשי נחיתות, אתה באמת נחות. אתה מבין? אתה יכול לקחת, זה רופא שהוא עוד יותר מפיל לך. אתה מבין? אני יכול להוכיח לך שאתה רשע, או אני יכול להוכיח לך שאתה צדיק. אתה מבין? להוכיח לך, זה לכן זה שמה תוכחה. עכשיו אם אתה לוקח, אני בא ומתעסק עם הרע של השני, מה זה הרע של השני? מתעסק עם הרע שלך, עשית ככה, אתה כזה. אז אני, מה אני עושה פה בעצם? אני מבאיש את הריח של השומע, למה? כי אני עכשיו נוגע בסירחון שלו, ומה הוא גורם לסירחון כשמתעסקים איתו? מפיץ ריח יותר רע, ואז הדבר היחידי שהנשמה נהנית ממנו, זאת אומרת בעצם המזון של הנשמה זה הריח. הוויטמינים של הנשמה זה הריח, זאת אומרת, ריח טוב במילים פשוטות, זה נותן כוח לנשמה, לכן אנחנו מריחים לסמים במוצאי שבת, לחזק את הנפש שהיא מתאבלת על הזה, נותנים לה כוח, או ריח רע, גם בגשמיות, הוא מחליש את הכוח של הנשמה. ככה לגבי גם ברוחניות. הדברים הטובים שעשית, זה נותן לך כוח, זה מה שנקרא מוטיבציה. אני מראה לך כמה אתה טוב. אז אתה יכול לעשות טוב יותר. או שאני יכול להדגיש לך את הרע שלך, ועוד פעם, אדם גם יכול להוכיח את עצמו בדרך השלילית הזאת, ולהוכיח לעצמו, ולהוכיח לעצמו, שהוא באמת לא שווה, הוא באמת לא יכול, הוא באמת דפוק, הוא באמת גרוע, זה לא ספק, זה ודאי. אתה מבין? עכשיו, שם רבנו מדבר על עניין של אמונת חידוש העולם. זה לא שני נושאים שרבנו הכניס אותם באותה תורה. אם אתה מאמין בחידוש העולם, בעיקר חידוש העולם שאני מאמין שמה? שאני עכשיו בריאה חדשה. כולנו פה בריאות חדשות. בעולם חדש. מה? בעולם חדש. בעולם חדש. והכל חדש לגמרי. הכל חדש לגמרי. אז ממילא אני יכול להתחדש, אני יכול לעשות בתשובה, וזו התוכחה. כמו שאמרנו, כי מה זה בעצם התוכחה הזאת? היא בעצם לנבור בעבר, ולהגיד לך, זה אתה, וזה אתה, וזה אתה, ולצייך התדמית, כן? אני מצרף לך, כן? את
כל המקרים ויוצר לך תדמית. כאשר הכל זה אשליה. הרב, למעשה... הכל אשליה. למעשה, אתה רואה ברבות הימים והשנים, אתה לא השתנה את משהו... אתה עדיין באותו... עוד פעם. באותו שטויות. שתי תשובות בדבר. התשובה האחת היא... את האור הגדול הזה לא מקבלים אותו בבת אחת. לאט לאט. התשובה השנייה היא, יש לאדם בחירה. כמו שאמר, יש אחד שלמד את הדבר, אבל כמו שאמרנו, הוא נתן למלך הזקן הכסיל, הוא נתן לזקן שעושה מזה לצנות, הוא נותן להאמין לו. הוא נותן להאמין לו. הוא אומר לו, תשמע. לא זז. אני קורא לקליפה הזאת, יש קליפה... אני אגיד שאפילו הרבה יותר גרוע קורה. יש קליפה שנקראת תכלס בשטח. אתה מכיר את הקליפה הזאת? כן. מכיר אותה? מכיר. אתה צוחק, אה? למדתי למה אתה צוחק. מכירים טוב. מכירים טוב. אומר לך, תשמע, זה טוב, יפה, נחמד. אבל תכלס בשטח! רבנו אמר את זאת, תקבלו ממני שהעולם לא יטעה אתכם. אתה מבין? מה אנחנו אומרים? רבנו אמר את היפה. אבל, תכלס בשטח, העיניים שלי רואות. רגע, סליחה, מי אמר שהעיניים שלך לא מטעות אותך? זה מה שראינו בסיפור. אני יודע מה אני עושה. להרבה... אה, בסדר. עוד פעם, השאלה עוד פעם, זה פועל יוצא של זה, זה בגלל זה. זה כמו שרבי עקיבא צוחק, ורבי אליעזר ורבי אלישע ורבי גמליאל בוכים. מה? מי, למי שראה הם יותר חזקה? להם, לכאורה. מה הם רואים? הם רואים פה גדלות במיטבה. ומה הוא רואה? גאולה. תגיד לי, מה אתה בסדר? איפה גאולה? תכף כתוב וזה, והכל בסדר. אבל תכנס בשטח, גדלות, נכון? אז אתה אומר לא להתייחס אפילו למה. מה אנו לא? עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. כן? קיבלו את זה. מה זה נחמה? מי היה? רבי אלעזר רבי? רבי אליעזר, רבי יהושע ורבי גמליאל. לא רבי אלעזר, רבי אליעזר. רבי אליעזר הגדול. הם היו רבותיו של רבי עקיבא, דרך אגב. מה? רבי אליעזר, כן. רבי יהושע ורבי גמליאל. גדולי התנאים, אנחנו לא מדברים פה על שלושה ממכבי נתניה. גדולי התנאים. שהם רואים גלות והם בוכים. רבי עקיבא, לא רק שהוא לא משתתף איתם בבכי, הוא צוחק. הדרש, אז, ואותה סיטואציה גורמת להם לבכות ולא לצחוק. וזה מה שדיברנו הרבה פעמים, שהמהר"ל מפה כותב, שאין עניינו של משיח בעולם הזה, אלא הוא נחמה נסתרת. לא סתם רבי נקרא נחמן. נחמן זה זה שבעצם נותן לך דעת, וכשתאמץ את הדעת הזאת, כן? כן? תאמץ את הדעת הזאת, ותסתכל עם הדעת הזאת, פתאום אתה תראה שאתה חי בגאולה. זה כמו שאמרנו, כי עין בעין נראו בשום השם ציון. הבית של בעין, אומר המלבין, היא נקראת בית הכלי. כשאני אומר בתיק, אז התיק הוא כלי. בארון, אז הארון הוא כלי. בספר, אז הספר הוא כלי לתוכן. כן? בבית, אז הכלי הוא בית, הבית הוא כלי. הבית הופכת את זה, את החפץ לכלי, כן? כמו הידיעה שזה הופך את זה לדבר המודגש, השולחן, זה לא סתם שולחן, זה השולחן, הספר, ושבב החיבור, שולחן וכיסא, חיברתי, יש בית הכלי, שהבית נותק לזה כלי, אז העין בעין, זאת אומרת, העין שלך, כאשר היא תסתכל בעין האלוקית, דרך העין ה... אז אתה תראה את הגאולה. וכמו שאנחנו מבינים שגם בגלל שמיעות, אם אני רוצה לראות חיידקים, אני חייב להשתמש עם כלי, קוראים לזה מיקרוסקופ. וכדי לראות כוכבים רחוקים, אני צריך טלסקופ, ואם אני רוצה לראות אותם מרחוק, אני צריך משקפת. נכון? אנחנו מבינים שהעין שלנו מוגבלת. היא לא רואה הכל. וכל בר דעת יגיד לך, אתה אומר, תשמע, אני לא רואה חיידקים. תכלס בשטח אין פה חיידקים. למה אתה אומר את חיידקים? כי אני לא רואה. אדוני, תשתמש במיקרוסקופ, אתה תראה שיש פה חיידקים. הוא אומר, תשמע, אני לא מעניין אותי מיקרוסקופ, אני עם העין שלי רואה זה. הרי זה טיפש, נכון? הרי, כן, הרי זה מטומטם. יפה, אז הוא אומר, תשמע, אני לא רואה, אני רואה מה עובר עליי, אני רואה זה. לא, אז לא להתייחס לזה למה שאתה עובר? כל הנפיקה, כל הזה, זה לא? לא, ממש לא. להתייחס למה רבנו אומר. מה רבנו אומר על המצב שלי? מה רבנו, מה אתה אומר? אתה מבין? זה מה שאומר המלבים, אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. אתה יודע מה המלבים חושב פירוש נפלא? אשרי, יש לו שלושה פירושים למילה אשרי.
אשרי לשם הסתכלות, אשורנו. שור, כן? שור זה להסתכל. אז אשרי לשון הסתכלות. אשרי זה לשון עושר, שאדם מאושר. אשרי זה לשון אישור, שאדם בטוח במה שהוא עושה. הסכמה. מה? הסכמה. הסכמה. זאת אומרת, יש לי הסכמה, יש לי אישור. כלומר, אשרי לשון הסתכלות, אשרי לשון עושר, ואשרי לשון, יש לי הסכמה על מה שאני עושה, אני בטוח במה שאני עושה. אין לי ספק, כן? יפה. אשרי תמימי דרך, ההולכים בתורת השם. מה זה ההולכים בתורת השם? מה זה ללכת בתורת השם? אומר המאגין, הרי למילה אשרי יש שלושה מובנים. מה זה לא מובן המילה? כאשר אני מקיים את שלושת הדברים. אם אני לוקח את התורה, את הדעת של התורה, ומסתכל דרכה על כל מה שעובר עליי, אני הולך עם התורה, מה שנקרא. ההולכים בתורת השם זה הולכים עם התורה, ואני מאמץ אותה כמשקפיים. אני עכשיו מסתכל מה זה עבר עליי כך וכך. בסדר, אני אומר שזה הפירוש. מה רבנו אומר? מה רבנו אומר על, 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 על המצב השני? כן? איך רבנו מתייחס לזה? זה ככה, זה משהו אחר. אז אתה תהיה מאושר, ואתה תהיה בטוח במה שאתה עושה. הבנת? מה העצה יוצא מפה שכאילו... העצה יוצא שהמשיבת נפש זה לא רק בשביל ללמוד, זה בשביל להעביר לנו... לא, מה שאתה עובר, לא... אלא לקחת עכשיו את הקטע הזה במשיבת נפש, למדנו. תחיות את זה, תחיות את זה. לא לייחס לזה חשיבות למה שאתה עובר? כלום. אתה צריך להבין, לא לייחס חשיבות, לייחס חשיבות, אבל להפסיק להסתכל עם העיניים שלי, לאמץ כלי ראייה חדש. להסתכל דרך התורה. להסתכל דרך הדעת של הצדיק האמת המבורר, שהדעת שלו מבוררת. כמו שאמרנו, אם הם לא יאמינו לרבי עקיבא, הם ימשיכו לבכות. נכון? ברגע שהם מסתכלים עם המשקפיים של רבי עקיבא, פתאום... זה נהיה גאולה, הגלות נהיית גאולה. וואלה, איזה יופי. וואלה, איזה צחוק. אתה מבין? לפני כן היה דחקות, אחר כך נהיה מזה דחקות. אתה מבין? הדחקות נהיה דחקות. אתה מבין? איזה יופי, השתבח שם עולד. אתה מבין? מה קרה? מה קרה? השתנה? המציאות השתנתה? לא. מה השתנה? ההסתכלות. גאולה זה לא שינוי מציאות, גאולה זה שינוי תפיסת המציאות. אני, בואי נה, לא פירשתי את זה נכון. לא פירשתי את זה נכון, אתה מבין? ויש פה תוצאה, שאני עכשיו מסתכל על התוצאה, אני אומר, איך הגיע לתוצאה הזאת? אני לפי החשבון שלי, זה לא התוצאה. אתה יודע למה אתה לא מגיע לתוצאה הזאת? כי בתרגיל יש כמה נעלמים שאתה לא יודע ממהם. יש לך נעלמים. אם יש לך נעלמים, אז מה אתה רוצה? איך תדע? אבל זה התוצאה באמת. התוצאה באמת זה אשרנו. זה בסופו של דבר אשרנו. אחרי הכל, כן. זו צריכה להיות המסקנה. אבל זה בתנאי כמו שאמרנו, שאתה מסתכל עם התורה, אתה מסתכל עם זה. לא אומר, העיניים שלי עכשיו נותנות, מאשרות את הדברים, אלא אני רוצה אישור של רבנו. מה רבנו? תן לזה אישור. מה האישור שלך? אז צריכים גם ללמוד את הדעת של רבנו. והעיקר זה ללכת עם זה. ללכת עם זה, זה לתת לזה יד, ולקחת איתי לכל מקום. כן? זה לא רק ללמוד את התורה בבית המדרש. לקחת אותה, כן? איתי, כן? מה את אומרת? מה הפירוש? מה הפירוש? מה הפירוש? כן. דבר? אתה מזכור את זה, אתה מפנים את זה. בעזרת השם. זה שכל הנקנה. כמו שאמרנו, עד שאדם... מה שאני עובר בעיניים שלי זה לא המציאות. עכשיו, כמו שאמרנו כבר כמה וכמה פעמים, מה שאנחנו עושים פה, רבותיי, זה חדר מלחמה. חדר מלחמה. כן, חדר מלחמה. את המלחמה לא כובשים בחדר מלחמה. את המלחמה כובשים בשטח. כן? מצד שני, לצאת לשטח בלי חדר מלחמה, זה תוכנית התאבדות. נכון? אפשר? אפשר להגיד לחיילים, חבר'ה, הולכים לכבוש את עזה. מה, מי מנגד... איך אומרים? תסתערו. אני נורא... אז הוא אומר לך, אני נורא מסתער, תסתערו. הוא מסתער. הם מסתערים. ומה נהיה? זה תוכנית התאבדות. כן? לצאת בלי חדר מלחמה. אין חשוב. אז כמו שאמר עכשיו, מי ש... ולעומת זאת, מי שיחשוב שבחדר מלחמה, על פי התוכנית, כבשנו את עזה. כן?
ולא נשלח חיילים לשטח, הרי זה דביל. כן, דביל, מה דביל? כבשת את מה כבשת? על המפות כבשת. את המפה של עזה כבשת, אין לך אינם, באמת. זה באמת אשריך, עם כל הכבוד. כלומר, ללמוד את זה ולדעת את זה פה, זה לא כלום עדיין. זה לא כלום עדיין. מצד שני, מי שאין לו את הדעת הזאת, ועובר מה שעובר בעולם, הוא מסכן. מה זה מסכן? רחמנות עליו. רבי אמר, על שניים יש לי רחמנות, על מי שלא מכיר אותי, ומי שמכיר אותי ולא שומע לי. אז מה שאמרנו, או שהוא לא מכיר, הוא באמת מסכן. אז הוא יוצא למלחמה, בלי חדר מלחמה, הוא לא יודע מי נגד מי, על מי יורים, על מי לא יורים, מה עושים. הוא לא יודע כלום, סתם, יורד, בלי קשר. מצד שני, כמו שאמרנו, זה לא מספיק אלימות. הלימוד זה השכל בפועל. העיקר זה שזה יהפוך לשכל הנקדים. זה כמו שאמרנו, זה ברעיון של אמנות לחימה. עכשיו, אני מלמד אותך תרגיל איך להתגונן עם זה, אחד שמתחיף אותך עם סכין. למדת את התרגיל, אתה יודע מה עושים. אבל זה רק ברוך. איך אני מגן על עצמי? אם בשעת מעשה בא אליך אחד באמת עם סכין, ואתה אמור, ואתה מנסה להיזכר, רגע, מה לימדו אותי? תן שנייה, רגע, מחילה. תחילה. פוס. כן, פוס. תעצור רגע, תן את זה. אני חזור חברה. תרגיל. נזכרתי, עכשיו נשאר. קדימה. זה לא שווה כלום, כי זה נהיה ששבריר שנייה. אם אתה אמור לחשוב, זה כבר לא שווה. הגוף צריך לעשות את הפעולה בצורה אינסטינקטיבית. זה נקרא שכל הנקנה. זה לא עובר מפה לגוף. לא המוח משדר לגוף, תעשה כך, אלא זה כבר הגוף עושה מעצמו. אותו דבר כאן. כדי לקנות הדעת הזאת, אתה תעבור בדרך אלפים ורבבות של עליות וירידות. עד אין מספר. עד אין מספר בשביל לרכוש את זה. כן, כמו שאמרנו. ללמוד את התרגיל זה קל. זה אפשר בשעה, אני יכול ללמד אותך את זה, ואתה יודע את זה. גם שאת מעשה. ואני יכול לבחון אותך בעל פה, ואתה תגיד לי את זה, ואתה יכול לכתוב על זה חידושים גם. יש כאלה יודע חידושים לכתוב על זה, יפה, בסדר, אבל זה עדיין, זה לא זה. לקנות את זה, אתה תצטרך לעבור הרבה, את התרגיל הזה, לחטוף הרבה מכות בצלעות, ומה לעשות? עם סכין או מפלסטיק, או מעץ, אבל לא... אבל עד שתלמד, ואז שיגיע לסכין האמיתי, אז כמו שאמרנו, אז כבר הגוף שלך יעשה את הפעולה, ותהיה באמת מוכן. לבנות חתול בדור הזה. כן, כל התיקון על דרך החכמים הצדיקים האמיתיים מתחדשים, כנשר במחלת וקובע השם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, זה המשך הפסוק. ועל ידי זה זוכים לחדש בכל עת חידושי תורה אמיתיים ונפלאים, כי הם מתגברים בעבודתם בכל יום מחדש, כאילו לא התחילו עדיין בעבודת השם כלל, ועל ידי זה משיגים בכל יום וכל עת גדולת הבורא ביותר. ומחברים ספרים קדושים חדשים בכל עת, והכל כדי לבאר ולגלות גדולת הבורא יתברך, וגדולת התורה הקדושה, וגדולת קדושת נפשות ישראל, כי אורייתא וקודשא בריחו וישראל כולה חד. כי באמת התורה, הקדוש ברוך הוא, ועם ישראל זה הכל באמת דבר אחד. אז אני לא הבנתי, אז איך הם מחדשים פה? מה? איך קדושים מחדשים דברים חדשים? איך הם... עיקר... התורה היא תורה אחת, נניח כמו שרבן אמר, זה דבר מסוים. אז איך אתה כאילו... זה חידוש בהבנה. זה הבנה חדשה. זה עכשיו איך התורה, כמו שאמרנו, התורה זה לא משהו, אוקיי, איך אומרים, אני עכשיו, הבנת הנקרא. יש הרבה מעבר להבנת הנקרא. הקדוש ברוך הוא אין סוף. כן? גם התורה אינסופית. נכון? זה שעכשיו אתה לא מוצא את הרובד החדש, כי אתה לא מחפש. הרי מה שאמרנו, בית המדרש נקרא על שם החיפוש. ותלך לדרוש את השם. בית המדרש זה בית החיפוש, פה אתה דורש, מחפש. תחפש תמיד את ההבנה החדשה, או את אותה תורה שתחדש אותי. אתה מבין? יש הרבה אנשים עומדים תורה, אבל אתה רואה את הבן אדם תקוע. הבן אדם יכול להיות תקוע מי... מישהו מהגנון עד גיל 70, תקוע, באותה עבודה. אתה חוזר לאשף, עוד פעם חוזר לאשף. אבל עם אותה עבודה, אותו דבר. אבל הוא לא... הוא עכשיו כשהוא שומד בקוש, הוא יוצא חוץ והוא שוכח. למה זה כאילו? איזה שעה... מה הם עושים שם בבית מדרש? כמו שאמרנו, אם אדם עכשיו לא למד... מי הם חפשים שם? תבין.
אתה מבין, אז בית מדרש כזה, באמת לא בית מדרש, זה בית מדרש בשם המושאל. כן, תקרא לזה בית התלמוד, תקרא לזה לא יודע מה. תקרא לזה אוניברסיטה לגמרא. כן, יש כאלה לומדים, אתה מבין, מה, כמו שהוא לומד באוניברסיטה, אתה מבין? זה לא תורה שמסוגלת לחדש אותי ולתת לי עכשיו יצרות חדשות לעץ הרע החדש. יצרו של אדם מתחדש? כן. נו, אז אתה צריך גם תורה חדשה, בראתי יצר, בראתי לו תורה תבלין. צריך גם תורה חדשה שתיתן לי, עכשיו זה לא מצוות חדשות חלילה, זה לא, זה הבנה חדשה, פתאום אני מסתכל, וואי, פשוט איזה, תראה איזה יופי, תראה מה זה, כן? וזה התורה של הצדיק. אז כמו שאמרנו, אבל בשביל זה צריכים לעבור... אבל הצדיק נותן לנו את הנקודות טובות, נותן... זה החידוש של רבנו גיל אמר. לא, אם החידוש של רבנו אף אחד לא דיבר ככה. לכן נאמר, ושאבתם מים בששון ומעייני הישועה. הוא אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, שנאמר ברוח הקודש, ותקבלו אולפן חדת. מה זה אולפן חדת? לימוד חדש, בחדווה. מה זה בחדווה? בשמחה. מבחירי הצדיקים, מנבחרי הצדיקים. יש את הצדיקים, יש את נבחרי הצדיקים. ולהם יש לימוד חדש, שעל הלימוד החדש, אנחנו צריכים לשאוב אותו כמו מים עמוקים. זה אלו מים עמוקים, זה לא מים רדודים, זה הבעיה של הרבה. הוא אומר, טוב, תן, תן, תן. אדוני, יש פה מים עמוקים. מים עמוקים מצא בלב איש, ואיש תבונות נדלנה. אם אתה רוצה לדלות את המים האלו, אתה צריך להיות איש תבונות, אתה צריך להתבונן. יש פה משהו מעבר לפשט הפשוט, אבל בשביל זה אתה חייב לבוא עם כלים של מה? של ססון. מה זה ססון? התלהבות. התלהבות, שמחה, אבל לא סתם, וואו, איזה יופי. אם תבוא כזה, רדום כזה, אין לך כלים לשאוב. אין לך דלעים. אתה מבין? אתה בא, כזה, נו, מה רבינו, מה אתה אומר? זה, חדש, נשע, מה? יופי, אחלה, רבי רענן. אתה נשאר היום. בשביל להכין כלים לקבל את האולפן חדת, את הלימוד החדש, אתה צריך ססון. וזה מה שאומר הנביא. ושאבתם מים בססון? מעיין הישועה. זה מעיין הישועה. זה המעיינות של ישועות, זה לא מעיין של... אבל הרב, אני רוצה שתבין, אני רוצה שתסביר לי איך אני רואה את זה בדרך אחרת. רבינו אמר לנו למשל נקודות טובות. נו. זה התורה שהוא אמר, נכון? למצוא נקודות טובות בחבר שלך, בעצמך, למצוא נקודות טובות. איך עכשיו אני רואה את זה בתורה, בצורה אחרת, בעלייה חדשה, בחידוש תורה חדש? איך אני... כל פעם אתה... את אותה תורה הזאת, איך אני רואה אותה התשובה היא, תחפש, אם תחפש, אז תראה. מה אתה רוצה שאני אחפש עבורך? אתה רוצה שאני צריך את העבודה? לא, אני רוצה לדוגמה. אתה רוצה שאני אשמור שבת בשבילך? מה? נהניח תפילין בשבילך? לא. אם תחפש, אם תבוא, כמו שאמרנו, עם הכנה של וואו, יש פה משהו חדש, אם תאמין שיש משהו חדש, אז אתה תגלה פתאום. אז מה זה משהו חדש? זה דרך חדשה? גיל, דעת חדשה. דעת חדשה. אין אותו הרעיון, נכון? דעת, מה זה מופן חדת? לימוד חדש, דעת חדשה. וואי, איך לא ראיתי את זה? זה לראות את זה באור חדש. לראות את אותם דברים באור חדש, וזה מחדש אותי, ועל ידי זה יש לי עכשיו תבלין היצר הרע של היום. שהוא טוב רק להיום. למחר חייב יצר החדש, ותצטרך עוד פעם לבוא. אבל מה שקורה, הבן אדם מזדקן, הוא אומר, טוב, התלהבתי כבר אתמול, שבוע שעבר התלהבתי, אין לי כוח להתלהב כל פעם מחדש. ולכן התלהב, כמו בשביל. אין לי כוח כל פעם להתלהב מחדש, אתה מבין? וזה הבעיה, זה הבעיה של... זה, זו המחלה, זה המחלה של חסידי מסניף. שאומר לך, שאור, יאללה כבר, אני עייף כבר, די, התעייפתי. עוד פעם, באמת, אתה מבין? עכשיו הוא קולט באמת שהוא התלהב, וואי, איזה אור, היצר הרע, כבר לא היה לו מה למכור לו. אין לו מה להציע לו. אין לו מה להציע לו, בשביל שהוא מקבל את ההערה של הבן, אין לו יצר הרע מה להציע. בוא, זה אפילו לא קורץ לו, אפילו לא פוזל אל הכיוון. אתה מבין? ואיך שהוא נופל מההתלהבות, פתאום הכל מדבר אליו. הכל, מה זה מדבר אליו? חבל על הזמן מדבר אליו. כמו שאתה חוזר מיורך. כמו איזה... בנקה, אתה מבין. ככה עובר עלינו, אז מה יצא? עוד פעם, אין קיצור הדרך, אין עצות של... אבל גם אין 24-7 להיות ביורות ובכאלה. אז 24-7, בסדר, עופרים. אבל אין, אי אפשר לקצר את התהליך. זה התהליך, לא? זה התהליך. כמו שאמרנו, עוד פעם, תבוא עם התחדשות, אני בא חדש, יש פה, אני מוכן למשהו החדש הזה,
יצחק ברייטה, מה? כן, אני בא עם לדעת עם הצורה חדשה. לא צריך לתת, תן לי דוגמה. אני לא אתן לך דוגמה. מה אתה רואה דוגמה? אתה לא קרא אוטובוס. מה אתה רואה דוגמה? מה אתה רואה דוגמה? אמרתי לך, שלא, אם אתה תכין את עצמך לחפש, אתה כבר יגלו לך בשמיים. לא, אבל איך הוא בן אדם יבוא? אתה רוצה, אני לא רוצה להכין, אבל תתן לי. תן לי את המים, אין לי דליים, בלי דליים. בלי דליים, אני אתן לך בשמיים, איזה מים אתה לרמת? הכל טוב, הכל טוב. אתה מבין, אותו דבר, אבל לא עובד אתך, תבוא עם בלי, תבוא עם כלי. ומה זה הכלי? עכשיו אותו עמדה שלך, אתה לא משתהם. כן. מה, הוא מתחדש בה, שאלות. הוא אמר על השמונה שעות התבודדות לעצמו. שרים יצחק. טוב, נמשיך. הזכות שבריחו בישראל כול אחת, ועל ידי זה ממשיכים חסדים חדשים בעולם בכל יום. ובכל עת שמשם עיקר התקווה לזכות את תשובה. השם יתברך כל יום אחד. כל יום מוריד לעולם חסדים חדשים שלא היו מימות עולם. כן. כי אם יש חסדים חדשים, אז יש סיכוי לחזור בתשובה. למרות שנכון, נכון, אתה צודק, אתמול הייתי כך מכך, כי לא היה מספיק חסדים בעולם בשבילי. עכשיו יש חסדים חדשים. כמו שמשה רבנו מגלה לעם ישראל את ה-13 מידות של רחמים. נכון? איפה הם היו לפני כן? איפה הם היו? בכוח, נכון? אז הוא גילה 13 מידות של רחמים, זה חסדים חדשים, שלא ידעו מקיומם. למה זה חדש? אצלנו זה חדש. אבל זה היה תמיד. זה תמיד קיים בכוח אבל, אצלו התברך. לקדוש ברוך הוא יש אוצר אינסופי, והצדיק מה הוא עושה כל הזמן? מגלה. עושה יבוא אישי עבורך. עכשיו, הוא יגלה למי שרוצה. אחד שהוא רוצה להישאר, אבל אז הוא אמרתי לו, אתה מתאים לי האיש, לא רוצה משהו חדש. לא רוצה משהו חדש. כל מה שרבנו גילה זה היה? ברור. רבנו אמר, אני הולך לכם בדרך ישן, בדרך חדש וישן. מאיפה הוא מגלה לך? מאורייתא דעתיקא סתימא. מה זה עתיק? מה זה עתיק? מה זה פירוש המילה עתיק? ישן. למה זה ישן? כי זה קדם לעולם. זה התורה שקדמה לעולם, שהיא נקראת, והיה אצלו המון. ויש שעשום יומיום, זה התורה. כן? המון זאת יותר אומן. אז הוא מגלה לך, עכשיו, למה זה חדש אם כן? כי רבנו אמר, גיליתי חדשות נפלאות שלא נתגלה עד לשום נברא. אז זה לא חדשות שהוא המציא אותן. זה קיים היה, אבל עדיין לא נתגלה כאן בעולם. זה חדש מצד הגילוי בעולם. אבל מצד עצמו, זה מאיפה זה מגיע? מעתיק. שזה ישר. אז פשוט רק צריך לחשוב את זה. יש לו את זה בבוידן, אתה צריך לקחת את זה. אז הצדיק מהווה. כמו שמשה רבנו מוריד לנו תורה, שלא ידענו מקיומה, וכמו שרשב"י מוריד לנו את סודות התורה, בא רבנו ומגלה לנו את החדשות הנפלאות האלו, כן? אבל זה לא גילוי שהיה פעם, אלא זה כל רגע ורגע הוא מגלה לך חדשות חדשות, עוד פעם חדשות ועוד פעם חדשות ועוד פעם חדשות, כן? עכשיו, עיתון של אתמול, זה מעניין? לא. לא. אתם מכירים את הפרסי שבא למכולת, אומר לו, קונה לחם, אומר לו, תעטף לי אותו עם עיתון של היום. אתה מבין? הייתי עיתון שלה. אתה מבין? עיתון של אתמול זה לא מעניין. אתמול זה היה מעניין. אתה מבין? לכן קוראים לזה חדשות. אני רוצה עכשיו, מה חדש? אומר שבוע שעבר, מה הייתי שבוע שעבר? להיום זה מעניין. תגיד לי את החדשות של היום. ככה כנען. אנחנו צריכים חדשות. זה לא... ואם אין לך חדשות, אין לך תבלין ליצר הרע חדש. נכון, אתמול צריך את היצר הרע. הפלת אותו נוקאוט. עכשיו בא לך יצירה חדש. עכשיו מה, הוא הביא לך יצירה בלי שייתן לך פתרון? משודרג. משודרג, אבל אתה גם צריך להיות משודרג עליו, כנגדו. קשה לקבל את מה שאתה אומר, כי זה חדש, אף פעם לא שמעת את זה. כן. פתאום אתה צריך לשנות את התפיסה של ה-30 שנה. יפה, יפה. בדיבור הזה. יפה, יפה. אז המוח לא יכול להכיל את זה. בדיוק, בדיוק. הוא אומר לך, תשמע, אתה חייב עכשיו... כל פעם הוא בא לך, אני אומר, טוב,
אני כבר מכיר את זה, אני כבר נתקעתי פה, מה אתה עכשיו פה? עכשיו, מה מפחיד? שגם על זה פתאום יהיה יצר הרע. עכשיו, תבינו את זה, תגידו, יש את זה, הוא ימציא משהו אחר. בסדר, אז יש חדש, רבנו יביא לך חדשים, חסדים חדשים. אתה, דעת חדשה, מה חשבת? כן? חדשים לבקרים. בואו נוריד את זה קצת לחסדים האלה. זה הנקודות שאני מסתכל על עצמו, מה זה חדשים האלה? אני לא יודע את זה למה יש, איך אני... כל פעם שאני מכיר את תבולת השם, את השם דבר מתנגד עם בחסד, שלא הכרתי את זה אתמול, זה חסדים חדשים. מה יותר פשוט מזה? ההסתכלות שלי. תדעו לכם, זה כל כך פשוט שאנחנו מפספסים את זה. אנחנו מסבירים, מה זה חסדים? רגע, בואו נבדוק גימטריה. לא, פשוט. השם בא מתנגד עם כזה, אוי, זה חסד, וואי, וואי, וואי. לא הכרתי עד כדי כך. ומחר, וואי, בכלל הכסדים. ועוד פעם, כל פעם הוא מתלהב מחדש, כן? אתה מבין? יפה. אז ועל ידי זה ממשיכים חסדים חדשים בכל יום ובכל עת שמשם עיקר התקווה לזכות את התשובה כל הרחוקים מאוד מאוד שכמעט עבדה תקוותם מגודל אתגרות והתגברות מבחינת ואומר עבד נצחי ותוכלתי מהשם זה מה שאמר ימי הנביא כבר חשבתי שזהו עבד נצחי ותוכלתי מהשם אך עיקר התחזקות מה אומר בהמשך? חסדי השם כי לא תמנו כי לא אכלו רחמם חדשים הבקרים היות ובכל בוקר יש חסדים חדשים אז נכון שאני לא רואה פתרון עכשיו, אבל בעזרת השם יגיע פתרון, חסדי השם כי לא תמנו, אין לו גבול הרחמים. אז גם למצב הנורא הזה יש פתרון באמת. כי חסדיו ורחמיו יתברך אינם תמים ואינם קלים לעולם ולא עוד, אלא שהחסדים מתחדשים בכל בוקר, שזה עיקר חידוש מעשה בראשית. חשבור מחדש מעשה בראשית, מה עושה אותו דבר? איזה מין חידוש זה? הצגת את אותו דבר. בוא תשמע בדיחה חדשה, נספר אותה בדיחה. זה די, מתחיל לעצבן. בוא תשמע חידוש עוד פעם, אותו דבר. בוא תשמע חידוש תורה ואומר לך את אותו חידוש. זה, כן? אז פעם, פעמיים, שלוש, כבר עצבן, די. כן? אז מה זה שקדוש ברוך הוא? אז למה אתה קורא לזה חדש, אם בעצם הוא נותן את אותו דבר? אלא, במה זה חדש? כל יום יש חסדים חדשים. שקדוש ברוך הוא עכשיו מתנהג עם העולם, יותר בחסד מאתמול. לכן במשך נאמר ועושה חסד, המשיכו. שכל יום מגביר ומגביר ומגביר את מידת החסד שלו, עד שבסופו של דבר תקדש השיעה של החסדים, ואז, איך אומרים, ואז יתגלה משיח. אבל מה זה גילוי משיח? גילוי משיח זה לא, אנחנו מחכים לזה בום, כזה טלה, מכירים את זה, וזה הטעות. משיח מתגלה לאט לאט, עוד חסד ועוד חסד, זה הדעת של המשיח. זה הדעת של המשיח, היא בונה. כמה שאדם, מי שילך עם זה, לאט לאט יכין את עצמו לגאולה. יקבל את המשיח, המדעת הזכה למשיח הפרטי שלו. זה המשיח, זה הגילוי של החסדים של השם. הוא עושה את זה משיחו. כמה שאתה עסוק בזה, ולוקח את זה ברצינות, אז לאט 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 לאט. לפני הצלחה, דמות של המשיח. איך עוזר לי עם כל ה... עם מה? כל הבעיות. מתקבלו כל הבלבולים. כמו שאנחנו לומדים עכשיו, חבל לעצמם. אם אני לא מתעסק עם זה, איך זה עוזר לי? מה זה אם אתה לא מתעסק? אני מתעסק רק עם הטוב, אני מתעסק עם החסדים. איך זה עוזר לי לשפר את ה... אז יש לך כוח להתמודד עם הרע שלך. אז אני מתמודד עם זה. למה אדם, כמו שאמרנו, יש כאלו, הוא עושה וידוי, אתה יודע איך הוא מתוודא? זה כמו אחד שדופק על השק, טק, טק, משהו שיוכל להכניס עוד. הוא מרגיש כאילו, יאללה, פעתנו, אבינו, פשענו, ואז יש לי מקום, לא. הוא בכלל לא משתנה. הוא נשאר תקוע באותו מקום, העיקר הוא עושה בידוי. אז כמו שאומר, זה כמו אחד שדופק על השק, לדחוס את מה שקיים, משהו שיהיה לו מקום לעוד. כמו שאחד עובד כל החיים, כל החיים תמיד דואג לפנסיה, הוא מאבד את החיים עצמם. כן. אתה מבין? כדי להתמודד עם הרע, לצאת באמת מהרע שלך, זה אם אתה לא מאמין בחסדים האלו הגוברים האלו, שיש עוד ועוד, אז אין לך בכלל כוח עם מה להתמודד. זה הכל סתם, אתה עובד על עצמך, מה שנקרא. רוב העולם, הוא עובד על עצמו, הוא אומר, אני עושה תשובה, אני עושה בידוי, איזה בידוי זה נעלה, הכל צחוק. הכל משחק ילדים, משחק אבא ואמא, אתה מבין? אלא באמת, אם אדם רוצה לקבל כוח, באמת, לצאת מהרע שלו, אז הוא חייב ללכת עם הדעת הזאת. כן? כמה אנשים באמת, עוזבים הכל, זורקים הכל, אחרי האמת. אנשים כאלה. להשתנות, באמת לשוב בתשובה. באמת,
אתה מבין? אז מקסימום היה חילוני, נהיה דתי, נתקע בדתי. הרב שמענו... נתקע דתי. נהיה אברך, נתקע אברך. אתה מבין? תקוע שם. הוא היה פריק, אז זה עכשיו הוא פריק נענח. לא משנה, תקוע איפשהו. הרב, הרב אומר... הוא לא משתנה, הוא נשאר תקוע. הרב אומר שעניין של שכר ועונש זה לנשים וילדים וקטני אמנה. היינו באיזה שיעור של בחור בשם שי שחר, אז הוא הביא את זה שיעור. כן, כן. הוא אומר שכאילו... הוא מדבר, חבל זמן. כן, הוא משהו מבהים. כן. הוא אומר שמה ש... איפה שמענו אותו? הייתי אצלם בבית. בעמנואל? כן, והאימא לה של רבנו בסוכה הזו. עכשיו בשנה? אז הוא אומר ש... מאוד יפה, כן. כן, הוא מדבר מבהים. אז הוא אומר שהרמב"ם הביא רק במפורש, הוא אומר שכאילו כל השכר והעונש הביאו את זה לאנשים עם שכל קטן, כאילו הוא אומר באמת הדעת האמיתית זה שכאילו... שזה המציאות אצל השם, הוא מביא את זה מתוך הלם ג' שכאילו שיש אבא ובן, הוא אומר שכאילו אנחנו כלולים עם השם יתברך, רק פשוט אנחנו לא מבינים את זה, אז מרגישים לנו את זה בשכר ועונש, ותעשה תשובה, ותלך ותחזור. אבל באמת כמו שאתה אומר, הוא אומר שזה באמת שכאילו... הכל השם. אני מדבר מהמקום הזה. כן, אבל זה קשה לתפוס את זה. לכן צריך להגדיל ראש. ראש אני רוצה לדבר. להגדיל את הלב. או. כן, וזהו כל הנחמה והתקווה של כל אחד ואחד. מה שהשם יתברך מחדש חסדים חדשים ונפלאים בכל בוקר, אשר לפי התחדשות החסדים יש לכל תקווה בכל עת. כל זה ממשיכים עלינו הצדיקים הגדולים המתחדשים בכל עת. וממשיכים עלינו חסדים חדשים בכל יום, בכל עת, ומבטלים הזקנה לסדרה אחר. וזה כל תקוותנו על ידי שאין יודעים כלל עד איך החסדיו מגיעים. כל התקווה שלנו זה מזה שאני מאמין שאני באמת לא יודע עד איך החסדיו מגיעים. כי כל הבעיה שלנו שהאדם משוכנע שהוא יודע עד איפה החסדים של השם מגיעים, והוא גם יודע שמה שהוא עשה זה כבר עברתי את כל הגבולות, ואליי כבר זה לא מגיע. הוא יודע. הוא יודע. מה זה יותר? אצלו... אז אומר רבינתן שזה כל התקווה על זה שאנחנו לא יודעים. אתה לא יודע כלום, רבינו אומר לך. אם אתה לא יודע כלום, אז יש לך תקווה, תתחזק. לרוב שהזריקו לנו במוח שזה רע, עשית זה... ישעיהו הנביא בא עם מסר לחזקיהו המלך. בא מודיע לו, מת אתה ולא תחיה. ומאיפה הוא הביא את זה? הוא לא הוריד את זה מהאינטרנט. הוא קיבל את זה דבר השם, הוא אומר לו, לך תעביר לו את זה, מה אתה נביא? הוא מביא, מה ששם אמר, הבאתי. מה עונה לו, מה עונה לו, כן? כשהוא אומר לו, כן, כבר, ואני גזירה גזירה, איך אומרים, אין מה לעשות, כבר אי אפשר לתקן את זה. מה עונה לו? קלה נבואה. בן עמוץ קלח נבואתך בצה. מקובלני מבית אבי אבא, שאפילו חרב חדה מונחת על צבו של אדם, אל תשמע מן הרחמים. למה? אל תשמע מן הרחמים, למה? אתה הבא עכשיו אומר לי מסר של השם. זה אמת, אבל אצלי יש סוד, שהסוד הזה מועבר אצלנו במשפחה, משפחת בן דוד, שאין שום יש בעולם, חסדי השם כאילו אדם, שלא לא יודע, שתכלית הידיעה. שמה תכלית הידיעה? שמה? שאני לא יודע כלום. אפילו אם זה דבר השם. כן, אפילו בעל החלומות יאמר לך, יאמר, בעל החלומות ודבר, יאמר, אבל מחר אתה מת, יש משהו יותר... זה מה היה עם אחר. כן, יש משהו יותר חזק מזה. וזה תכלית הידיעה, כן? בואו נסיים פה רק את הסעיף, לפני שיעלה הסעיף. וזה כל תקוותנו על ידי שאין יודעים כלל עד איכן חסדיו מגיעים, כי לגדולתו אין חקר. לגדולת השם יתברך, איך רגע, אתה לא יכול לתפוס את זה בחקירה. בעיקר גדולתו היא גדולת חסדיו. מה זה גדולתו? גדולת מה? הגובה שלו? לא, כמה בעל חסד. כי מידת החסד נקראת גדולה. לך השם הגדולה, והגבורה, והתפארת, והנצח, ועוד כל השם בארץ, לך השם המלאכה, פשוט בכל שם המידות. לך השם הגדולה זה חסד, והגבורה זה גבורה, והתפארת, והנצח, וההוד, כי כל השמיים בארץ זה יסוד שהוא כולל שמיים בארץ, לך השם המלאכה זה מלכות, כן? עכשיו אמרו את זה בברך דוד, כן? ואז מה? אז מה ואז מה? זה חסדים של הקדוש ברוך הוא? אם אני אומר לגדולתו אין חקר, מה פירוש הדבר? למין יש את... לגדולת חסדיו... אין להם סוף. אתה לא יכול לתפוס את זה, אתה לא יכול לדעת את זה מעולם. זאת אומרת, תמיד, תמיד יש עוד, שאני לא יודע. ואשר... ודינה לדוד. כן.
וחסדיו התברר מתחדשים תמיד בכל עת עד אין קץ ואין תכלית כנעל. ערך הפעם הוא גדול חסד. גדול חסד. יש מישהו בחוץ? יש פה מיניה. רואים, רואים. טוב, תכניס אותו רגע. יש מיניה. אה, תכניס. רבי חייב בקשה אומר. יצא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. גם ירושבת הרב.